הלוואי ונצליח להשפיע על נורמות. מירי. אני, שתי נקודות שככה משני הכיוונים של העניין הזה, מסביב לאולמרט, זה קודם כל העניין של טלנסקי עצמו. העדות שלו, אני אומרת תמיד שלכל מעשה נבלה יש שתי שיטות הסוואה. יש הסוואה אחת שהיא, ההסוואה, לא עשיתי כלום, אני לא יודע מה אתם מדברים, סך הכל נתתי קצת פה, עשינו חילוץ של ערבויות שם, זה לא משהו. מה את מצפה שיגיד? והדבר השני זה דמעות תנין, זאת אומרת, אני בוכה, אני מסכן, מה אתם עושים לי? מה את אומרת, שהעדות שלו זה מעשה נבלה? קודם כל, ברור שהוא שותף למעשה הנבלה, כי הוא זה שגם נתן יד לכל העניין הזה של השוחד, אבל אני אומרת, דרך אגב, הבכי שלו אתמול עלה, בגלל שאשתו מאוד חולה מהנושא הזה, טוב, אני משערת שזה עניין אישי שלהם, אבל להשתמש בזה, בעניין כזה, זה לדעתי פשוט הסוואה. עכשיו, לגבי הנושא של אולמרט והעניין של להתפטר או לא להתפטר, הרי הוא היה צריך להתפטר מזמן, והוא היה צריך להתפטר לפני הקטע של טלנסקי, הייתה מלחמת לבנון השנייה. וזה היה קטע, אבל בואו נניח שזה היה כשל אישי שלו, מנהיגותי, החלטה מנהיגותית שגויה. אז נניח, אבל כשאתה כבר מחליט החלטה אישית, החלטה שבאמת נוגעת לערך, למוסר, לתוכן שבך, אז כבר אנחנו מאבדים בך אמון לגמרי. זאת אומרת, כאן אתה צריך להבין שאיבדת את האמון של האנשים לגמרי. זה לא טעות מנהיגותית, זה היה סמלי שהוא ביקר אתמול בצוללות. תראי, לצערי הרב, שתמיד ראשי ממשלה או שרי ביטחון נמצאים במצוקה, תמיד הם הולכים לצבא. תמיד.